זה רעיון. חוויה היא מעבר לכל רעיון. חוויתי כעס, חוויתי הרגשה, אולי מה אני עושה פה, אולי זה לא מתאים לי, אולי אני צריך משהו מהרבה מדיטציה אחרת, עם הרבה תזוזה, עם יותר תזוזה של הגוף, משהו ככה בא לי כל ה... כל מה שאני שומע זה כעסים ותסכולים עולים לפני השטח בשביל להתנקות, להשתחרר. אני בטוח. אני מסכים. וכל הכעסים האלה קשורים לאני, גוף. זיכרונות שלי, סיפורים שלי, ילדות שלי, עונס שנתנו לי כילד, גוף פיזי, שמזוהה עם עצמו, כישות נפרדת. אבל מושג של שקט כדיכוי באופן כללי, לא רק כלפיו. העונש בדרום אמריקה זה להיות בשקט לילדים. זה בא לי, משהו. זה לא רק בשבילי, זה היה מושג כללי. לדכא את הרגשות, לדכא את החיים, את תסיסת החיים של האנשים. פתאום בא לי כל הנגורות מתעדות לרגשות. אם זה בא לך פתאום, זה אומר לפני שזה בא, מי היית? לא, זה התבשל כנראה. אני הייתי ניסיון, התנסות. עכשיו יש לך מחשבה? אולי תסתכל עליי רגע, אל תזוז. בלי לזוז, חולפות לך מחשבות? חלקים של מחשבות. ובין החלקים, מה אתה חווה? הרגשה טובה עכשיו כשיוצאתי החוצה. עזוב מה שיוצאת, מה אתה חווה? בטח, רוגע. שקט, לא? כן. אתה חושב על זה? לא. חווה את זה. זה עונש? עכשיו לא. אוקיי. עכשיו זה נעים. שלא יכולתי לזוז בגלל איזו הודעה או רעה, זה היה עונש. מי אמר לך לא לזוז? אתה. מתי? לפני כמה דקות. שעה וחצי. אולי תפסיק להקשיב למה שאני אומר. זה יכול להיות. וזה גם יכול לעזור אם תפסיק להאמין למה שהמחשבות בתוכך אומרות לעצמה. כי אז אם תפסיק להאמין להם, תחווה את אותו רוגע נפתח עד אין סוף. שאתה מתאר כנעים. זה לא רק שזה נעים, זה... בליס סופרי.